התכנסנו כאן היום כדי לדון בקיצוץ התקציב. אתם צריכים להעלות הצעות, נאמר קצץ. מה עם החשמל? קצץ! מה עם התחנה בצומת מוזס? קצץ! מה עם ביטחון? נא, ברור! מה עם המים? או, ברור שקצץ! רגע! בשביל מה בכלל צריך לקצץ כל כך הרבה? אלכוהול, המסיבת פורי של המבוגרים. אהה, ברור. ברור, הוא בא לגמרי. הגיוני.